הגיע ערב מאוחר, על רן לקום מוקדם מחר. בים שקעו אלפי קרניים, ורן עצם את העיניים. ידע הוא, כשהולכים לישון, אפשר לחלום על יום ראשון. חלף הליל כחלום, ושוב הגיע בוקר יום. השחר בחלון הציץ, את רן מהמיטה הקפיץ. תפס לו רן את המכנס, אל החולצה חישקל נכנס, סרק היטב השערות, גם נעליו שוב מבריקות, גם את שיניו צחצח מזמן, ורן מוכן ומזומן. יצא לו רן אל העולם, קיבלו את ברכת כולם. פגשה אותו נערה, ואמרה, תלמד דברי תורה, וכשתחזור במהרה, הרבה דברים יפים תקרא. צחק האיש שבחנות, חשבון תדע כמו כולם, ולא תרצה בסכום קטן לקנות כמעט חצי עולם. והחיית לקח המטר, ואז הכריז בקול פתאום, ראו, נוסף לו סנטימטר, הוא באמת גדול היום. הלך לו רן המאושר, כל העולם בדרך שר. וכך הגיע לכיתה, תלמיד בית ספר הוא עתה. עמדה לה הכיתה זורחת, אך ילדה אחת שם מתייפחת. חיפש לו כל אחד נרגש, חבר אשר הכיר אי פעם. אך רן מצא ידיד חדש, שנאמן הוא לכולם.